איך להתגבר על הקשיים שלנו, למה הקשיים מופיעים בחיים. זוגיות, ייעוד, עבודה, משפחה, כל תחום אפשר להיכנס אליו ולגלות עליו דברים שלמים, והכל באמת דרך האסטרולוגיה. זה נותן לנו ארגז כלים לחיים בצורה יוצאת מן הכלל. אני מרגישה שאני מקבלת פה כלים לניהול שלי גם, לצוות העובדים, דרכי גישה לניהול, לקידום, בכלל דרך חיים. ואנחנו חייבים לשנות פאזה, וזה דבר מצוין. והיא פשוט מגישה את זה ברמות מצוינות. היא עושה את זה בנועם, היא עושה את זה עם רגשות, עם כל מה שצריך. היא אש, אני אוויר ואש, ואנחנו כנראה נסתדר ונלמד להסתדר עם כולם. אני רוצה להציג לכם בעצם את הגלגל האסטרולוגי וקצת מה זה אסטרולוגיה, באמת ניכנס למזלות, אבל לעשות את זה בדרך מיוחדת יותר, שלא רק תגיד לכם המזל הזה זה ככה וככה, אלא להסתכל על הגלגל האסטרולוגי בעצם כמשהו שקורה לנו בחיים. התרשמתי רק לטובה. אני שמחה שזה נוגע בכל אחד ואחד מאיתנו. והכלים שקיבלת במהלך הסדנה? מאוד יעזרו לי בהמשך. כבר ממחר אני כבר... משהו שתשתמשי בו? בוודאי. הסדנה הזאת, הסדנה של קרמי, שלימדה אותנו לאסטרולוגיה עם הטיפים שאנחנו מקבלים פה, ובמיוחד אני חושבת שהטיפים האלה מאוד יכולים לעזור. נהניתי מכל רגע שהייתי בסדנה, וכיף, פשוט כיף. אני מקווה גם לקחת את הטיפים האלה לגבי הילדים ושזה יעזור. כל דבר בחיים שלנו, מהחיים עצמם, מרגע שאנחנו נולדים ועד שאנחנו משלימים את כל מחזור החיים ועוברים לחיים הבאים, שזו מילה יפה, להגיד שנפרדים מהחיים, עד לכל דבר שאנחנו בעצם מתחילים, אם זה רעיון חדש שיש לי, עד שאני מגיעה לביצוע ולהגשמה. כלומר, כל דבר אני יכולה בעצם ללמוד איך עושים את זה בדרך הטבעית, עם המחזור הטבעי של החיים, עם הכלים הנכונים, עם הגלים הנכונים.